‫כן, שמי יוסי וליס, ‫יליד הארץ 1946, ‫בן להורים, ניצולי זוועות השואה, ‫שעלו בדרך לא דרך לארץ ‫מיד אחרי המלחמה. ‫גדלתי כאן, בארץ, ‫קיבלתי חינוך חילוני, ‫וכמובן, הילדות שלי מלווה בסיפורים שההורים סיפרו בבית, והיום בהסתכלות אחורה בהחלט ניתן להבין איך הסיפורים האלה ומה שעברו ההורים השפיעו עליי כילד, כנער שגדל. דברים היו אצלי מובנים מאליו בבית תמיד, שככה גודלים, זה בית. אבל היום בהסתכלות אחורה אני מבין איזה השלכות היו לדברים האלה על כל החיים שלי, ואני מתאר לעצמי אפילו על הדור שאחריי. כך שמה שקשור אליי זה יותר על מה או איך השפיע על הדור השני של ניצולי השואה מה שהם עברו ההורים, ואיך בצורה אחת או אחרת זה משפיע על כל הסובבים על אותי. ובכן, גודל בבית רגיל, נורמלי, ככה נראה לפחות. אבא עובד עבודת כפיים, עבודה קשה, הוא מכונאי בבית חרושת. אמא בבית. יש לי אחות. אבל אין סבא וסבתא, אין דודים, אין דודות, אין כמעט שום דבר. כלומר, אתה גודל במין בועה של רק אבא ואמא. המושגים סבא, סבתא כמעט ולא קיימים. וגם לחברים שלך, לא רוב החברים גם בנים של ניצולי שואה. ובבית אתה רואה תופעות מוזרות שאתה עוד לא יודע להבין אותן. תן דוגמה, אבא קם באמצע הלילה בצעקות וצרחות, כנראה חוזר לו כל הסיפורים והזוועות של השואה, ואמא מעירה אותך או שאתה מתעורר לבד ואי אפשר אפילו להרגיע אותו, וזה נפח לך למין השגרה, לילות שלמים של צעקות וזוועות, אי אפשר אפילו להעיר אותו. ואז שמעירים אותו בסופו של דבר, הוא מזיע ולוקח זמן להתאושש. ואז אתה שומע לכאורה תסריט של מה שקרה בשואה. כי אתה שומע את הצעקות, את הבכי. או לפעמים אבא ואמא מעירים אותך בלילה, כי הם שומעים איזה רעש בחדר המדרגות, חושבים לרגע שקורה מישהו בא לחטוף אותנו. חוויות שעברו בשואה. אז מראים אותך ומחביאים אותך. ואתה לא מבין מה רוצים לך, אתה ילד. תופעה נוספת, שאתה רואה שאבא תמיד שם חתיכת פרוסת לחם בכיס, לאיפה שהוא הולך עם לחם בכיס. אתה לא מבין שמה צריך להם לחם בכיס. או מושג של שאריות. אין כזה דבר של שאריות אוכל שזורקים. אוכלים עד הפרט האחרון, עד הפירור האחרון. לא משנה מה מי ומו, ולא משנה אם זה במצב של ריקבון או הלחם מלא עובש. אוכלים עד אין כזה דבר לזרוק אוכל. ואלה תופעות שמלוות אותך. עכשיו, בבית, האמא מרחמת עליך, ולא רוצה לספר סיפורים, כי היא מפחדת שזה ישפיע עליך. היא מנסה להבליג, לבלוע את הסיפורים של השואה, להפנים אותם לעצמה. אבא מצד שני, יש לו תפיסה אחרת, הוא חושב שזה חשוב להעביר את הסיפורים האלה, לדורות הבאים. הוא הרגיש שכל מה שהוא ניצל זה בשביל לספר עליו מה שקרה. אז הוא מספר לך, ואז יש ויכוחים בין ההורים. לספר או לא לספר, לספר או לא לספר. אז אתה קרוע באמצע. מצד שני, בחינוך, בבית ספר, מספרים לך, הנה, מלכו כצון הטבח. אז אתה במידה מסוימת מזלזל בהורים. איך הלכתם כצון הטבח? איך נתתם לגרמנים לעשות לכם את הדברים האלה? דבר שהיום אני רואה מאוד לא מוצדק, החינוך הזה שקיבלנו. אז אתה מצד אחד מסתכל על ההורים כמין פחדנים. אנשים בלי אומץ, בלי תעוזה, איך הם נתנו שיקרו להם כזה דבר? זה מה שחינכו אותך. שהלכו כצון לטבח, ואנחנו, הדור הצעיר, לא נלך כצון לטבח. כל ההתייחסות לגולה, לגלות, מין התייחסות של אנשים מושפלים. והיום אתה מבין שזה לא ככה, אבל ככה גדלת. אז אתה גם מסתכל על ההורים ועל המשפחה, כי אנשים במידה מסוימת מושפלים. אתה אפילו מתבייש בזה קצת. גם ההתייחסות לניצולי השואה בתקופה הזאת, היא בשנות ה-50, ה-60, בארץ הייתה מין התייחסות של פליטים, של אנשים קצת בזויים.
אנשי המחנות, אנשי הגטאות. זה לא הדור החדש. אנחנו הדור חדש, ואנחנו לא כמוהם. האנשים המכובדים היו הדור הזה שדווקא לא עבר את השואה, אלה שהיו בארץ עוד לפני כן. מקימי המדינה, הלוחמים. ואז הסתכלו עליהם בצורה לא מכובדת. ואתה בתור ילד גם, קצת התביישת שיש לך הורים ניצולי שואה. היום אני מבין איזה גיבורים הם היו, אבל אז ההתייחסות הייתה כזו. וככה אתה גודל כילד, כנער, וממש עיוותו לך את ההסתכלות על הדור הזה ועל האנשים האלה, זה כולל את ההורים שלך. אפילו השתוקקתי לא להיות שייך לדבר הזה, השתוקקתי להיות ילד רגיל, בן של צברים, ולא בן של אנשים שעברו את מה שהם עברו. אבל אבא מספר לך סיפורים, ומספר ומספר. מאם אתה שומע קצת פחות, אתה גודל עם הסיפורים האלה, אתה אפילו לא מפנים אותם, הם כאילו נכנסים לאיזשהו תא בזיכרון, ולא, אתה לא מולה, לא עומד בזה שום מוסר השכל, שום דבר. זה מין סיפור דמיוני, לפעמים אפילו אתה חושב שזה לא היה בכלל, שממציאים לך כזה דבר. אז איפה הסבא, ואיפה הסבתא שלך, ואיפה כל הדודים, וכל המשפחה? אתה מבין שאולי ככה גודלים, זאת אומרת, ילד גודל כשכבר אין סבא וסבתא. זאת אומרת, קודם סבא וסבתא עוזבים את העולם, ובא הדור שמגדל את אותך, ובאיזשהו שלב, כשלי הילדים, ככה אני הבנתי, אז גם לא יהיה לי, לילדים שלי לא יהיה סבא וסבתא. וככה אתה גודל. עכשיו, אם מוצאים איזה קרוב משפחה, או איזה מישהו שהיה מתו הערה, אז אבא מציג לך כדוד. כי מחר ואין משפחה, וכולם רוצים שיהיה איזה משפחה, אז מוצאים איזה שרית פליט מאיזשהו מקור, הנה, זה דוד שלך, וזו דודה שלך. וככה אתה מסתייחס לאנשים, זאת אומרת, דוד ודודה, זה לא בהחלט צריך להיות איזה קשר ביולוגי. זה עוד איזה שריד או פליט. וככה אתה גודל. אתה מגיע לצבא, אז הנה, עכשיו אתה מקשים את מה שהיהודי צריך להיות, ולא יהודי הגולה, גלותי הזה. אתה הולך לקורס קצינים, אתה גודל, אתה הולך להיות לוחם, אתה הולך... ואפילו ההורים גאים בך באיזה אומר, הנה, אתה עכשיו הדור החדש, מחזיק רובה, לוחם, מספרים לשכנים ולידידים איזה גיבור הבן שלהם. וככה אתה גודל. זאת אומרת, אתה אפילו מקבל גיבוי על התפיסות עולם האלה, אפילו מההורים שלך שניצולי שואה במידה מסוימת. הם למשל מתגאים בזה שהבן שלהם הוא צבר, שהוא לא משוייך לתקופה הזאת, הוא לא דבר יידיש, זה אפילו מכובד, הוא אפילו לא יודע יידיש, הוא מנותק לגמרי מהתקופה הזאת, וכך אתה גודל. באיזשהו שלב בחיים, הכל משתנה. ואתה רוצה פתאום, ואני אסביר איך זה קורה, אתה פתאום כן מרגיש משוייך לתקופה הזאת. אתה כן מרגיש שכל מה שאתה פה נמצא בזכותם, וכל העם הזה, וכל המדינה, וכל הקיום שלו, זה בזכות האנשים האלה שעברו את השואה. כל אלה שאפילו לא עברו, שניצלו ועברו ומתו על קדוש השם. אבל איך עוברים את התקופה הזאת? איך עוברים את השינוי הזה ואת התפיסה? איפה זה קורה ואיך זה קורה? ואז פתאום תקבל הסתכלות אחרת לגמרי על כל נושא השואה. ולא רק על נושא השואה, על כל מה שעם ישראל עבר, כל השואות שהוא עבר, בין מזה חורבן הבית, בין אם זה פרעות שעברו בזמנון חלמניצקי, בין אם זה האינקוויזיציה, פתאום אתה קולט שכל המהות של היהודי זה ההישרדות הזאת, וכל מה שנתן לו את הכוח זה עצם עובדה שהוא שמר על היהדות הזאת, ועל הדימוי הגלותי שאנחנו כאילו ניסינו לדחוק, זה בעצם מה ששמר אותו. הכל מתהפך. ואיך זה קורה? זה קורה כאשר אתה מתחיל להבין מה זה יהודי ומה זה יהדות. ואתה מבין שיהודי ויהדות זה לא ישראליות. ישראליות זה תואר צדדי, זה מקום גיאוגרפי איפה שאתה גר. אבל מה שאתה באמת זה שאתה יהודי. ואם אתה מבין את זה טוב ואתה מפנים את זה נכון, אז אתה יכול לחבר את כל הסיפורים ששמעת מאבא שלך, ואתה פתאום מבין שזה סיפורי גבורה ולא סיפורים של אני לא יודע מה. אבל ודאי של גבורה. ואני אתמקד בשתי נקודות. א', איך התפנית הזאת היא קורית, ובאמת איך מתרגמים את הסיפורים של הסבא וסבתא וכל קובעי המשפחה שנספו בשואה.
אז נתחיל לספר על האבא. האבא היה גר בעיירה בפולין, עיירה פשוטה, קראו לה פאבניץ, ליד לודג'. ידיד 1919, גדל כילד עני, אבא שלו היה מלמד בחדר, משפחה חרדית, והוא מספר שבתור ילד, מדבר על גיל 6, 7, 8, 9, 10, גילאים האלה, הוא עזר בפרנסת הבית. מה הוא יכל כבר ילד לעשות? היה מביא מים בדליים לאנשים לפנות בוקר, כי אז לא היה מים זורמים, היה באר, ומהבאר היו מביאים, היה מוכר מוכרי מים, היו מביאים את הדליים. אז הוא מביא מים. הוא היה קם מוקדם בבוקר לפנות בוקר. הוא מביא מים לאנשים. עכשיו, לא היה לו כתפיים שיוכל לסחוב את המוט על הכתפיים, שעל בצ'י צידי המוט היו תלויים דליים, אז הוא סחב אותם בידיים. ועל מנת להרוויח עוד כמה גרושים, את הדלי השלישי הוא סחב בפה. וכך הוא הורס לעצמו את השיניים. והוא מספר איך זה כאב לאימא שלו לראות את הבן שלה קם לפנות בוקר ומטריח את עצמו לעזור בפרנסת הבית על ידי זה שהוא מוכר מים, ואת הדלי השלישי הוא מחזיק בשיניים ולאט לאט הורס לעצמו את השיניים. והיא צריכה לראות את זה. ומה שכאב לו זה הכאב שהייתה לאימא. לא שהוא היה צריך לקום בבוקר מודב למכור את המים. מה שכאב לו זה הכאב שיש לאימא. אז עם המושגים האלה הוא גדל, לעזור בפרנסת הבית ולהרגיש את הכאב ואת הצער שיש להורים בגידול הילדים שלהם והשיתוף שלהם בפרנסה. אז אתם יכולים להבין איך הוא גדל. וכך הוא גדל, בגיל בר מצוות שלחו אותו ללמוד בישיבות. אז ישיבות זה לא קומה שהיום. הישיבה זה היה פשוט אולם שבו למדו, אבל הדאגה למזון והדאגה ללינה הייתה מוטלת עליו. אז איפה הוא ישן? אז הוא מספר, הוא ישן בחנויות, בלילה, היו סוגרים חנויות, אז הוא מכניסים את הבחורי ישיבות לתוך החנות, בעל החנות היה סוגר אותה, שם אותו שם, שיהיה לו איפה לישון, מצד שני זה היה קורא לזה שמירת החנות, ובבוקר היו פותחים את החנות, הם מוציאים אותם, שם הם ישנו, אבל הם פחדו, כי זה היה לא תמיד באזורים הכי מאוכלסים, הם פחדו, אז היו לומדים אחד עם השני, אחד היה בחנות הזאת, ובחנות הסמוכה ישב לו עוד איזה בחור, וככה הם למדו דרך הקירות, בכל רם. בצורה כזו היה איזה קול מסוים שקצת צמצם את הרגשות הפחד. ובבוקר הם רצו לבית הכנסת, בתקווה שמישהו מהמתפללים ייקח אותם הביתה וייתן להם איזה משהו לאכול. וזה היה האוכל שלהם. וזה פחות או יותר הסתפקו כמעט לכל היום. וככה עבר יום אחרי יום. פעם נתנו להם לישון, אם לא נתנו, ישנו בעל איזה ספסל או באיזשהו מקום. ואם לא היה אוכל, אז אותו יום לא אכלו. וכך הם גדלו. פעם, פעמיים בשנה, חזר הביתה בכוחות עצמו, חגים בדרך כלל. וככה גודל לו ילד יהודי טיפוסי בתקופה שלפני מלחמת העולם השנייה. בהיותו בגיל 20, הוא היה כבר מאורס, פרצה המלחמה. והגרמנים, עם שמם, אחת העיירות הראשונות שפרצו אליה, זה היה לעיירה איפה שהם גרו. הוא מספר שחיפשו יהודים לפנות את שדות הקרב מפגרי הסוסים. ואז הוציאו, יצאו בקול שצריכים כמות מסוימת של יהודים להוציא מהעיירה. דובר על סדר גודל של 1,000 יהודים, משהו כזה. ואז הגרמנים התרוצצו בעיר, בעיירה, ותפסו יהודים מכל הבא ליד, במטרה להוציא אותם. סיכוי לחזור היה אפס. והנה אבא מספר שהוא התחבא על הגג של המשטרה הנאצית, ומשם הוא השקיף על הנעשה בעיירה, והוא רואה שתופסים את היהודים האלה, מסדרים אותם בשורה ומוצאים אותם החוצה. הוא הבין שהם לא יחזרו כבר. ומי הוא רואה בשורה הזאת? הוא רואה את גיסו. גל גיס נשוי לאחותו, אין להם ילדים, הוא עדיין רווק. אז הוא מיד קפץ מהגג של המשטרה הנאצית והחליף את גיסו. הגרמנים תפסו אותו, הכו במכות רצח,
על התעוזה הזאת, אבל אפשרו לו בסופו של דבר ללכת במקום גיסו, והשחררו את גיסו. גיסו חזר הביתה לאשתו ולילדים, תאר לעצמי שהייתה שם שמחה, כנגד הצער שהיה להם בזה שלקחו אותו, וככה אבא יצא, בזה הוא נגמר הקשר שלו עם המשפחה, ויצא למחנה, מכונות העבודה. ומתוך הקבוצה הזאת, בקושי, תוך כמה חודשים, שרדו, מספר סדר גודל של 10-15 איש, כולם נגמרו שם. וזה היה ב-1939, ספטמבר. ומאז הוא התחיל את התהליך שלו, ממחנה למחנה, ממחנה למחנה. ונעבור על כמה פרקים בתהליך הזה, עד השחרור שלו, שזה היה במאי 1945, על ידי האמריקאים, בגרמניה כבר, אחרי מסע המוות האחרון שהם עשו הגרמנים, ומשם הוא השתחרר על ידי האמריקאים. כל התקופה הזאת, מספטמבר 39, עד מאי 1945, הוא היה במחנות עבודה, מחנות השמדה, אושוויץ, דכאו, גטו ורשה וכו' וכו' וכו'. במשך כל התקופה הזאת, הוא סיפר לי כל מיני אפיסודות שהוא עבר. ואני אתמקד בכמה מהסיפורים האלה, ואני רואה שהדברים האלה מתחברים, ומה הדברים האלה עשו לי. אתן דוגמה של איך האפיסודה הזאת של שהוא החליף את גיסו השפיע עליו ועזרה לו לשרוד את כל המלחמה. שאלתי אותו, תגיד אבא, איך אתה שרדת את כל המלחמה הזאת? ומה נתן לך את הכוח ואת הרצון בכלל לשרוד? הלא אתה ראית מה שעושים לכם. ולא ידעת מתי זה ייגמר. ואתה עובר ממחנה למחנה, ומימין ומשמאל מתים ופגרי אדם כל הזמן. איך אתה שרדת ולמה? אז הוא אומר, זה התחיל עם מה שהחלפתי את גיסי. הלא אני בעצם התנדבתי לצאת. ואני ראיתי מה קורה סביבי. וידעתי שסיכוי הישרדות הוא כמעט אפס. אבל אני ביקשתי, כבר בתחילת המלחמה, כל יום ביקשתי מריבונו של עולם רק בקשה אחת. תן לי לגמור את היום הזה. הוא אומר, וזה היה הסוד. תן לי לגמור את היום הזה. לא רוצה יומיים, לא רוצה שלושה, לא רוצה להשתחרר. לא, לא שאני לא רוצה, אני לא מבקש. אני מבקש רק בקשה אחת. תן לי לגמור את היום. והוא אומר לי, יוסי, שתדע לך, גם בקשה כזאת צריכים של חסות לבקש. והייתה לי את הזכות לבקש את הבקשה הזו, אומר. למה? הוא אומר, לא, אני החלפתי יהודי. הייתי יכול להישאר ולהתחבות ולהתחמק. אני נכנסתי במקום יהודי אחר, וידעתי שאני הולך למקום שממנו סיכוי לחזור כמעט אפס. הכנסתי את עצמי לידיים שלהם, של הנאצים עם עכשיו. אז כשאני מבקש ממך, ריבונו של עולם, תן לי לשרוד את היום הזה, אני מבקש אותו בזכות. אני את כל החיים שלי סיכנתי בגלל יהודי אחר. החלפתי יהודי אחר. אז אני לא יכול לבקש יום אחד. רק יום אחד אני מבקש. מגיע לי. ונשארתי, באמת זכיתי לגמור את היום בחיים. ולמחרת חזרתי אל אותו בקשה עם אותו תביעה. החלפתי יהודי אחר. נתתי החיים שלי בשביל יהודי אחר. מותר לי לבקש. אני מבקש, תן לי רק את היום הזה. וככה הוא עבר כמעט 6 שנים של שואה. רק על ידי דבר הזה. אבל מה זה עושה לך? זה מלמד אותך משהו. זה למד, קודם כל, אם אתה יכול לעזור לידי, תעזור לידי, אל תפחד. אפילו שאתה מסכן את עצמך. וזה מלמד אותך גם, שלא יהיה לך דרישות גדולות. תהיה צנוע בדרישות שלך. יש לך פנייה לקדוש ברוך הוא, אל תפנה בקשות. תן את הבקשה המינימלית, יש לך זכות לבקש אותה. אם אין לך זכות לבקש, אל תבקש. תחשוב אם באמת מגיע לך. זה מה שזה לימד אותי. בשלב מאוחר יותר. אני אספר לאפיסודה אחרת. לא תמיד זה הפריע לי. למה הלכתם כצאן טבח? אני רציתי לראות מעשי גבורה. כי בבית ספר לימדו אותנו שאנחנו לא שייכים לדור הזה. זה דור של אנשים שהלכו כצאן לטבח.
ואז השתוקקתי לשמוע מאבא סיפורי גבוהה, של מרד, של מלחמה, של ערבית, של כוחנות. אבל המושגים שם לא היו המושגים האלה. זה היה קשה לי לתפוס. לא, אני לא צריך לספר איך הם לקחו את היהודים, ואיך הם הרימו עליהם, ואיך הם שיקרו להם. אבל זה תכף שתי סיפורי גבוהה. אחד שהבנתי יותר ואחד שהבנתי פחות, בתור ילד. סיפור גבורה, שזה היה כדאי לספר לילדים ולחברים, והוא התאים לגיל הזה, כי גם אבא ידע מתי לספר ובאיזה סיטואציה. לא כל סיפור מתאים לכל זמן, ואני אסביר את עצמי. אז בתור ילד מתאים את הסיפור הבא. הם היו באושוויץ, הם היו בצריפים, חילקו להם מנות לחם, ואת המנת לחם קיבלו כיכרות, חילקו אותם כמספר האנשים שהיו בצריף, והיה אחראי שחילק את זה. הוא לאו דווקא היה גרמני, זה היה אחראי על הבלוק ההול הזה. זה יכול להיות אוקראיני, זה יכול להיות איזה פושע גרמני, ששמו אותו שם. בדרך כלל זה היה איזה גברתן רציני, שגם הרביץ מה הביקה בהם. שהוא קיבל את הלחם, הוא הוריד חצי מהמנה הכללית לעצמו, ואת החצי הנותר הוא חילק בין האסירים. האסירים בתוך הצריף הבינו שהם לא ישרדו. גם ככה זה לא היה מנת לחם שמספקת לשרוד. אבל עוד חצי מזה זה ודאי שלא. לא ידעו מה לעשות, הם החליטו להתמרד. פייק הולכים למות, מה זה כבר משנה. והתחילו להשתולל שם בתוך הצריף, וניסו להקות את האחרי הזה. מיד הפעילו שם איזה הזעקה, איזה קריאה. המפקד הגרמני, האס-אס, בא לראות מה קורה. שואל מה הולך פה. אומר לו אחד היהודים, הוא לוקח לנו מנת הלחם. לוקח חצי לעצמו, ועם החצי הזה שהוא לוקח לעצמו, הוא סוחר איתנו ומוציא מנו כל מיני דרישות. ואת החצי, השני נותן לנו, מגיע לנו את הכל. מצחן בעיני הגרמני התעוזה הזאת. הוא אמר, אוקיי, אתם יודעים מה? אני מוכן שתרביצו. לא, אבל אחד, תבחרו לכם אחד, או אני רוצה להתנדב, שירביץ לו. שילחו מכות אחד מול השני. ואז צץ לו שם איזה יהודי אחד רזה, קטן. הוא אומר, אני מוכן להתמודד איתו. כולם צחקו, הגרמנים צחקו, מה זה? אתה כזה רזה, קטן, אתה הולך, זה אחד ענק. הוא אומר, כן, מתבייש שאותו יהודי היה ממוצא יווני, הוא היה איזשהו אגרופן במקצוע, מקצועי, ועם שרידי הכוחות שעוד היו לו, הוא היה מוכן להתמודד עם הגרמני. ואז מספרים איך שהוא הלך איתו שם מכות, והוא היכה בו מכות רצח, והגרמני שעמד שם בצד, האחראי, הקצין, נתן לו ללכת איתו מכות עד הסוף, הוא פשוט חיסל אותו וגמר אותו, הרג אותו, הרביץ לו עד מוות. מאוד התפעלו, והתחילו להשתעשע עם היהודי הזה, והבנתי אחר כך שעשו מזה אחר כך סרט, והפכו אותו לאגרופן. היו מאמרים עליו, היו לוקחים אותו להתמודד עם כל מיני בעלי כושר בתוך המחנות, והיו מתאבים נופן כספי. אז זה הסיפור שמצחן מעיניי בתור ילד. סיפור גבוה, הנה אחד קם אחד והרביץ. אבל אני אספר סיפור אחר, זה סיפור של גבוהה אמיתית. זה סיפור של התפילין של אבא. הוא מאושוויץ, הגיע למחנה אחר ומחנה למחנה, אבל לא משנה, הגיע בסופו של דבר למחנה דכאו, שזה כבר היה בגרמניה. זה גם מחנה השמדה ועבודה, שילוב. עכשיו, גם השמידו אותם וגם מוציאו אותם לכל מיני עבודות. אבא מצא שם זוג תפילין. הוא בדרך לא יודע איך זה הגיע אליו, אני לא זוכר בדיוק איך זה הגיע. והוא החליט להניח את התפילין. זה היה סיכון מוות. להתאפס, מניח תפילין בתוך מחנה השמדה במלחמת העולם השנייה, זה מוות בטוח. אבל הוא עשה את זה, הניח תפילין, ותפסו אותו. בבוקר היה להם מסדר, קראו לזה אפל, ספרו אותם שם. וכל בוקר היו תולים כמה יהודים, זה חלק מהמסדר, והיו משאירים להם תלויים עד המסדר של המחרת. ואבא שלי דעש, עכשיו הוא לקחו לו את המספר שלו, את המספר, כל היה לו מספר על היד, קראו לה מספר, זה וזה וזה, ומוצאים אותם החוצה מהשורות של המסדר,
וכל היהודים עכשיו צופים, ואימא שלי הייתה באותו מחנה, זה היה מחנה דכאו, והיא מספרת שהביאו גם את הנשים שהיו במחנה נפרד, אבל הביאו אותם אל הגדר, וסידו אותם שם, שכולם יצפו במחזה התליה. ואז קוראים לו החוצה, במסדר הבוקר, מורידים את התלויים של יום האתמול, ועכשיו שמים, תולים את הקבוצה החדשה. מוצאים אותו בחוצה, ואז הגרמני האחראי תופס את זוג התפילין, מנפנף אותם מול כל היהודים שם במחנה, ואומר להם, תפסנו אותו, משתמש בדברים האלה. אנחנו מאשימים אותו בריגול. הוא משתמש בזה כמכשירי קשר, זה מכשירי קשר. הם סתם צחקו, זה, הם ידעו שזה תפילין, ידעו מה שהיהודים עושים עם התפילין. ואז הם אמרו לו, דינך מוות בתליה, להיות ותפסנו אותך מניח תפילין. העלו אותו על שולחן, הורידו חבל מהקורה שהייתה מעל השולחן, קרחו צבי צהרו, ואז פשוט הם צריכים למשוך את השולחן מתחת לרגליו, הוא צריך ליפול ולהתעלות. ביותו עומד על השולחן, עם חבל התליה כרוך צבי צווארו, אומרים לו, יהודי, מה בקשתך האחרונה? ככה בשביל הצחוק, רצו לראות, מה יהודי מסוגל לבקש בקשה האחרונה לפני שמושכים את השולחן מתחת לרגליים שלו? כל המחנה צופה עכשיו. ואז הוא אומר להם, אני רוצה להניח את התפילין האלה עוד הפעם. זה מצחן בעיניים, ככה אבא מספר. הוא שמע אותם מתלחשים, רעיון מצוין. יתלו אותו עם תפילין על הראש, וכולם יראו עכשיו למה הוא תלוי. כך הוא היה תלוי ביממה עד למחרת. רעיון מצוין. אמרו, תניח. ואז הוא עומד לו על השולחן, עם חבל, תליה, כרוך צבי צווארו, ולא הורידו עדיין את החבל, השאיר אותו עם החבל סביב הצוואר. כל מה שצריך רק למשוך את השולחן מתחת לרגליו, ומוסרים לו את התפילין, והוא מניח את התפילין. ואז הוא עומד ומניח תפילין עם כל הציבור. כולם עומדים ומסתכלים. אפילו הגרמנים ששומרים עליהם מסביב, עם הכלבים. ואבא מספר, הייתה שם דממה מוחלטת. אפילו הכלבים לא נפחו. והוא עומד על השולחן מגבוה, ומשקיף על כל המחנה, על אלפי האסירים שם. אפילו הוא רואה דמעות פה ושם. למרות שהוא אומר שאנשים כבר עיניים יבשו מדמעות. והוא רואה את הדמעות בעיניים של האנשים. והוא עומד לו שם עם התפילין, מניח אותם. והוא לא מבין למה הם בוכים. הוא אומר, אתה יודע, איזו הרגשת ניצחון הייתה לי שאני עומד שם למעלה על השולחן עם חבל התלייה כרוך סבי צררי ובאמצע מלחמת העולם השנייה מול הגרמנים, מול הכלבים, מניח תפילין ואף אחד לא אומר מילה. הוא אומר, אתם יודעים איזה ניצחון אני הרגשתי, זה כמו לעמוד באולימפיאדה על הדוכן וקבל מדלת זהב. זה להמעיט. אני עומד שם מול כולם ומניח תפילין באמצע מלחמת העולם השנייה, ואני מרגיש שאני פשוט ניצחתי. אפילו שלא הבנתי שכל רגע עכשיו הולכים למשוך את השולחן ואני הולך להיות תלוי פה. אני ידעתי בדיוק מה הולך לקרות איתי. לא פינטזתי ולא הייתי בשום דמיון. ידעתי בדיוק איפה אני אוחז. וככה אני עומד, מרגיש תחושת ניצחון אדירה. עכשיו אני מבין מה זה ניצחון. עכשיו אני מבין מה זה גבורה. נכון שהיווני הזה בסיפור עם הלחם הרביץ לו מכות, עושה הגבורה הפיזית, אבל זו הגבורה האמיתית. זו הגבורה שבזכותה אנחנו קיימים. וכך הוא עומד למעלה והוא הבין את כל זה. והנה ברגע האחרון, נכנס שם איזה קצין אס-אס למסדר, בא מבחוץ, רואה את כל הסרט הזה. הוא אומר, מה זה? מה זה יהודי הזה עומד שם על הזהו? ומתחיל להשתולל בצרחות. מה זה יהודי הזה עומד שם על השולחן עם תפילין, ואתם עומדים פה כמו אני לא יודע מה. תוריד אותו, איזה מין מוות זה? זה מוות קל. ניתן לו מכות על הראש, איפה שהוא מניח את התפילין, עד שהוא ימות. ואז מורידים אותו מהמון התליה. הוא לא חשב שזה יקרה לו. ושם אותו במצב קריאת ברך, נותנים לו שני אבנים, אחד בכל יד, אבנים כבדות. אומרים לו, הולך לקבל כך וכך מכות, ואני לא זוכר את המספר. עומדים מולו עם רובה ואומרים לו, אתה תקבל כך וכך מכות על הראש שלך. ברגע שתחליט שאתה רוצה להפסיק את קבלת המכות האלה, תפיל אחד האבנים או שתפיל אותם ממילא, כי אתה לא תעמוד במכות האלה. וברגע שאתה מפיל את האבן, אתה חוטף כדור בראש. עכשיו תחליט מה שאתה רוצה. ומתחילים להכות לו בראש, אחד, שתיים, שלוש, והוא מצב קריאה עם שני אבנים כבדות, אחת בכל יד, והוא לא מפיל אותם.
הוא יודע שיש לו את זה, הוא יודע שהוא לא ישרוד את זה. הוא יכול להפיל אחד האבן, יקבל כדור הראש וגמר, למה הוא צריך לסבול את כל הסבל הזה? והוא לא מפיל את האבנים. מה זה מלמד אותי? אל תתייאש, לעולם אל תתייאש. עומדים לך רובה מול, מול הראש שלך, גרמנים, מרביץ לך מכות שאתה יודע שאתה לא תעמוד, ואל אל תפיל את האבן. הוא לא מפיל את האבנים. והוא חוטף את כל המכות, הפסיקו לספור והוא שמע סוף הספירה, והוא עדיין עם שני אבנים בידיים. הוא אומר, כשהוא ירד לקבל את המכות האלה, הוא הבין שאין לו סיכוי בכלל להתחיל לעמוד בזה. אם קבעו לו 20 מכות, הוא לא חושב שיעמוד בשתיים. הרביצו להם עם זנב של שור מוקשה. וזה הוא עומד והוא מקבל את המכות, הוא לא הפיל. ואחרי שהוא עומד בספירה, הוא נפל. ופתח את הראש שלו. וחשבו שהוא מת. זרקו אותו ברמת המתים. את הרמת המתים דוחפים לתוך בור, שופכים נפט, שופכים את כולם. וכך הוא שכב בתוך רמת המתים וזכה לחוצה. ומישהו אותו זוכר, זה דחף לו איזה סמרטוט על הראש, שעד סוף ימיו הוא סבל מהחתיכות בד האלה שנכנסו לו לראש, הפצע התאחה, וכך הוא הסתובב במחתה כבלתי ממוספר. אצל הגרמנים לא היה כזה דבר, הוא הצליח לשרוד את זה. אבל הוא יצא. אז זה סיפור גבוה אמיתי, גם באופן אישי וגם כיהודי. מה הוא מסבל? אני עומד שם, מה זה הניצחון? הניצחון יהודי שאני עומד שם למעלה עם התפילין ואני לא מוותר, ואני מרגיש את הניצחון על זה, למרות שהולכים לתלות אותי עכשיו. והניצחון האישי, שהוא מקבל את המכות על הראש, הוא לא מתייאש. הוא יודע שהולך למות, אבל כל דקת חיים היא חשובה, לא מפיל את האבן. וכך הוא שרד את המכות האלה וכך הוא גדל. הוא נשאר בחיים, עד הביא אותי. זה סיפור גבורה. אבל מתי מבינים את זה? זו השאלה. מתי מבינים את זה? ואני עכשיו אקפוץ לעוד איזה סיפור גבורה. שיתים לילד. אבל זה גם בעל הריב מהמהות. נלך לסוף המלחמה. מאותו מחנה דחו יצאו למסע מוות. מה זה מסע מוות? פשוט לקחו אותם והצידו אותם והצידו אותם שמתו אחד אחד אחד. מסע עינויים. כשהם ברחו כבר. זה היה סוף המלחמה, ברוכים האמריקאים. עם אח שמה, הנאצים האלה לא ויתרו. היהודים צריכים לסבול עד הסוף. ובסוף הם משתחררים. מסתובבים ברחובות, לא יודעים מה לעשות. תאר לצורך, אתה משתחרר אחרי שש שנות סבל ומחנות, אתה מסתובב, אתה פיום אומר שאתה משוחרר, אתה לא יודע לאיפה ללכת אפילו. ואז האמריקאים העמידו בתי דין צבאיים, שיפוט מהיר, על כל מיני נאצים שתפסו, ופרסמו בלוחות המודעות או על העצים רשימות של נאצים שתפסו. ואם מישהו מכיר או יכול להעיד מהפליטים, שבוא ויעיד עליהם. ואז אבא רואה שמה שם של איזה קצין או חייל אס-אס שהתעלל בהם, והוא מיד בא למחנה של הצבא האמריקאי, הוא אומר, שמע, תשמע, אני מכיר את השם הזה והזה, ואני רוצה להעיד עליו. והביאו אותו למשפט. מה עשה אותו גרמני? אספר לכם. אותו גרמני החליט להוציא אותם למסע עצמה, לעצמי אותם, עד מוות. אבא מספר שהוא יכול לתת רשימה של כל סוגי העינויים. רעב, צמא, תלו אותם ככה, עשו להם ככה, הכל. הוא אומר, העינוי הכי קשה זה הצמא. אתה פשוט נהיה מטורף. מה עשה אותו גרמני ששמו פורסם שאבא שלי בא להעיד עליו? לקח אותם למסע לראות כמה הם מסוגלים לסבול צמא. הצעידו אותם ביום חם, לקחו אותם, פשוט הצעידו אותם סתם. הולכים והולכים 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 עם שמש יוקדת, בלי מים. וכשהם בדרגת אילפון, מכניסים אותם לנהר. כשגובה המים זה גובה הברכיים. ואז מסדרים אותם במין עיגול, ואומרים לו, לך להסתובב בתוך המים ככה. בעיגול. עומד לו הגרמני הזה, עם רובה, על גישרון מעל אותו נהר, נחל, ואומר להם ככה, מי שיושיט את היד שלו למים, על מנת לקחת מים לפה, יקבל כדור בראש. וככה אתם תסתובבו, ותחליטו איך אתם רוצים למות. או שאתם רוצים לקבל את הכדור, או שאתם תתעלפו, ותסתובבו, ותבוטו בצמא. וככה מסתובבים בתוך המים, והולכים, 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 והוא עומד על הגשר הזה, ואחד אחד, כל פעם כבר לא עומדים בזה, מישהו מושיט את היד, לקחת קצת מים לפיו,
חוטף כדור ומת, וככה מסתובבים ומסתובבים. והוא אמר, האחרון שישרוד זה שישאר בחיים, כך אומר הגרמני, והאבא היה זה ששרד, לא ויתר, הסתובב, הסתובב, הסתובב ושרד. וככה חזרו למחנה. עכשיו פרסמו את השם שלו. אבא שבא לבית המשפט, צבאי, מוציאים את הגרמני, מביאים אותו לדוכן, שואלים את אבא אם זה הבן אדם, כן, ואבא מספר את הסיפור. אומר הגרמני, שקר. אבא מספר את הסיפור. השופט הוא בבעיה. זה אחד מול אחד, לא נשאר רק אחד. הגרמני אומר שקר. אבא אומר, זה הסיפור. אז אבא אומר לשופט, תשמע, תן לי לבוא קרוב אליו, להסתכל לו בעיניים. אולי הוא יזכור טוב טוב, או שאני אולי טועה. צריך להסתכל עליו מקרוב. ואז השופט אומר, אוקיי, בבקשה, תתקרב אליו. ואז הוא בא אליו קרוב, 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 וכשהוא מגיע מספיק קרוב, אבא תופס את הגרמני בשני האוזניים, ופשוט תולש לו אוזן מהראש, בבית המשפט. אומר השופט הגרמני, קודם כל, את היהודי ישר לבית סוהר. מה זה לעשות כזה דבר? איך היה בית סוהר? זה היה בצורת מם סופית, כאשר פנים המם זה היה התאים. זאת אומרת, התאים פנו לפנים המם, מסורגים. בכל תא ותא היה גרמני. ואת אבא הכניסו לתא של אותו גרמני, שעכשיו היה בבית משפט, שתלשו לו את האוזן. באמצע המם סופית הזה, יש עמות ליה. ושם תלו כל גרמני שיצא השם. אז אבא נמצא עכשיו בתוך התא, ואת מי רואה שמביאים לעמוד התליה? את אותו גרמני תלוש האוזן. ותולים אותו. מה התברר? שהשופט אמר, שם במשפט, אמנם לתלוש אוזן זה דבר שאסור, והיהודי תקנת בית סוהר בשביל זה. אבל מצד שני, אני מאמין ליהודי. אם הוא עשה לו כזה דבר, אני מאמין לו. אז אבא זכה לראות איך שתלו את אותו גרמני, ואם הוא לא היה תולש לו את האוזן, הוא גם לא היה זוכה לראות אותו, כי אתה לא היה נמצא בתוך המם סופית הזאת, ששם רואים את הסיפור. אז זה האוזן האמן הפרטית של אבא. זה סיפור גבורה שהתאים, התאים לילד. וכך הולכים להם סיפורים וסיפורים. אני רוצה לרגע אחד לספר על הצד של אמא. את אמא לקחו בשלבים יותר מאוחרים. אמא באה מהונגריה, והיא הכירה את אבא במחנה דחו, איפה שסיפרתי את הסיפור עם התפילין. היא הגיעה לאושוויץ, מאושוויץ לקחו אותם למסע מוות לדחאו, שזה היה בגרמניה, ושם באותו מחנה היא נפגשה עם אבא באחת המסעות המוות שכבר משם הם השתחררו. והסיפור שלה היה ככה, הגרמנים נכנסו לעיירה שלהם, העיירה הזו קראו, היה קטנה ליד עיר שנקראת דברצן. ב-1944 נכנסו לשם הגרמנים, לקחו בהתחלה את אבא שלה, סבי, למחנות עבודה. יותר מאוחר, כמה חודשים לאחר מכן, לקחו את שאר המשפחה לאושוויץ. באושוויץ כולם הושמדו, חוץ מאימא. ואימא עוד מספרת, היו לה 8 אחים ואחיות קטנים, ישר בסלקציה, איפה שמנגלה עמד שם בכניסה למחנה באושוויץ, איפה ששמאלה הוא הפנה את הילדים והזקנים והנשים שמאלה לכיוון התאי הגזי, וימינה את אלה שיותר חזקים, גם נשים ביניהם, אבל חזקות, בריאות, צעירות, ושמאלה הפנה את אלה שאין מה לעשות איתם. ואימא הייתה עם כל המשפחה שלה. סבא בינתיים במחנה עבודה לא ידע מזה. והם עוברים את הסלקציה הזאת של מנגלה. ואז הוא אומר לאימא, ימינה, כל שאר המשפחה שמאלה. ואימא לא רוצה, היא רוצה ללכת עם המשפחה שלה. היא לא הבינה מה זה ימינה ומה שמאלה. והיא רוצה דווקא ללכת ימינה, שמאלה, לכיוון להיות עם אימא שלה וכל האחים והאחיות שלה. אז בכוח דוחפים אותה בחזה ימינה. אני זוכרת איך שאימא שלה אומרת למשפט האחרון, אל תשכחי שאת בת יהודיה. האימא כבר הבינה מה הולך, הסבתא שלה. וככה אימא הלכה לצד ימין. וככה היא בסופו של שרדה את המלחמה. מאוד מאוד. אבל מה קרה לסבא?
הסבא היה במחנות עבודה, עד סוף המלחמה. כשהסובייטים הגיעו לכיוון הונגריה, הגרמנים נסוגו. לפני הנסיגה, הם אספו את הניצולים של אותו מחנה, לקחו את סבא, אבא של אמא שלי, שהוא גם היה מלמד בחיידר, קראו לו הרבי, למה? כי הוא שמר על כמה שאפשר על צביון יהודי, גם בתנאי התופת האלה של המחנה. ושמו, הגרמני לוקח את סבא, שם אותו באמצע מעגל, שמסביבו כל שאר הניצולים של המחנה, הוא לוקח אותו, שם אותו באמצע, נכנס איתו ביחד לאמצע המעגל, ונותן את הנאום הבא לניצולים, לשרידים, ואומר להם, תשמעו, המלחמה נגמרה, אנחנו בורחים מפה, נסוגים. רואים שם באופק את האבק, אלה טנקים סובייטים ומסעיות סובייטיות. אנחנו עכשיו נסוגים מפה. כולם הולכים הביתה, תלכו הביתה, תראו את האישה ואת הילדים, הם לא ידעו בינתיים שלקחו אותם לאושוויץ. חשבו שעוד מחכים להם כנראה. ואתם משתחררים. אבל לפני שאנחנו משחררים אתכם, אנחנו רוצים לעשות איזה ניסיון קטן עם הרבי שלכם. לוקחים את הסבא, ואומרים, רבי, הנה חתיכת בשר, בשר חזיר, תאכל אותו. אם אתה אוכל אותו, אתה משתחרר עם כולם. אתה הולך הביתה, תראה את האישה, את הילדים. אם אתה לא אוכל אותו, הנה הכדור, שמים לו אקדח ליד הראש, אומרים, אתה מקבל כדור בראש. תחליט. או שאתה אוכל, ומשתחרר עם כולם, תראה את האישה ואת הילדים, הכל נגמר. או שתמות, תהיה אחרון שתמות. אתה רוצה להיות אחרון שתמות, תחליט. אני לא יודע מה הלך לו בראש באותו רגע, אני מתאר לעצמי שהמחשבות שלו, אני לא יודע איפה מהם. והוא אומר, אני לא אוכל את זה. והם יורים בו. וככה מת סבא שלי. עם זה אני גדלתי. עכשיו, הם אכלים כזה סיפור. האם הוא היה גיבור? הוא היה פחדן? סבא שלך. אז בתור ילד אתה אפילו לא מפנים. אבל באיזשהו שלב הסיפור הזה עושה לך משהו. באיזשהו שלב בחיים הסיפור הזה הפך לי את החיים. כי אני לא יכלתי להבין, אלו אני לא הייתי שומר מצוות. ואני מן הסתם, דברים מהסוג הזה אפילו אכלתי בהתנדבות. ואז אני מסתכל ואומר לעצמי, בגיל מסוים, זה תופס אותך. ידעתי את זה כל הזמן. אתה אומר לעצמך, או שסבא שלך היה מטורף, או שאתה מטורף. אבל אתה בשלך לכל כזה דבר, זה לא שום דבר. והוא נתן את החיים שלו ברגע הכי, הכי קריטי, אני לא יודע מה הלך לו בראש באותו רגע. כמו ששתקק לראות את המשפחה שלו. אבל לא, הוא לא עשה את זה. אבל זה היה בפרסיה. שמו אותו בניסיון. רצו לראות אותו מזלזל בדת שלנו. מזלזל ביהדות, זו הייתה המטרה של הגרמני. והוא הבין את זה. והוא ידע שהוא לא ייתן להם את, הוא לא ייתן להם את הסיפוק הזה, לעיני כולם. אולי בצינה הוא היה עושה את זה, אני לא יודע. אבל לעיני כולם, שהם יראו אותו עושה את זה, ולתת לאנשים לתרגם שהיהדות זה אפס, שום פנים ואופן לא. היהדות זה כל החיים, זה כל העולם. הוא לא ויתר. והוא לא אכל את זה. והוא ידע שיראו בו בראש. וכך הוא מת. באיזשהו גיל הבנתי שאני המטורף ולא הוא. אז זה גרם לי לעשות את כל השינוי בחיים שלי. וזה סיפור גבורה יהודי אמיתית. ועם זה אתה גודל. והשאלה אם אנחנו יודעים להפנים את זה. ואני רוצה לומר שלכל אחד מאיתנו יש סיפור כזה. לכל אחד יש איזה סבא או שסבא של סבא או סבא של הסבא של הסבא של אנשים מהסוג הזה. או אבא של אבא של אבא, כמו אבא שלי עם התפילין, או הסבא עם הסיפור של החזיר. לכל אחד יש כזה, אחרת לא היינו פה. זה מה שגורם לנו לשרוד. אם לא הם, לא היינו פה היום. וזה מה שנתן את הכוח. וככה אתה גודל עם הסיפורים, ואתה מפנים אותם. אני אתן לכם עוד דוגמה.
של התייחסות של אבא שלי אליי כבן, כשנולד לי בן. שהבן הבכור שלי נולד, אז הוא מטלפן לאבא. אומר, אבא, נולד לי בן. בשורה טובה. מה אתה מצפה שאבא שלך יגיד? מזל טוב, אני יודע. כל הכבוד, בן. אז מה הוא אומר לי? הוא אומר, תגיד תודה שיש לך למי להגיד. לא בציניות, חס ושלום. אז אתה אומר, אבא, זה מה שאתה יכול להגיד לי? תגיד תודה שיש לך בן, מה זה? תגיד, מזל טוב, אני יודע, מה זה, איזה מין תגובה הזאת? הוא אומר, אתה לא מבין, בני. אני אסביר לך. הוא אומר, אחרי כל השואה הזו שאני עברתי, אחרי כל מה שעם ישראל עבר, כל השנים וכל הגלויות, אני מגיע לארץ ישראל. אני פה בלתי לגלי, התגנבתי. לאמא נתנו להיכנס, כי הייתה בהיריון, נתנו לה להיכנס איתך, הייתה בבטן שלך. והגיע לארץ. אבל אני לא נתנו לי לבוא לארץ ישראל. ואני התגנבתי, והייתי נרדף. הבריטים חיפשו אותי. ואני מתחבא עכשיו באיזשהו פרדס, כי את אמא שלך לקחו לבית חולים בלינסון ללדת אותך. ואני לבד בעולם, לא יכול להגיע לבית חולים. יש עוצר. אני מפחד מהבריטים. אז אני מתחבא באיזשהו פרדס ליד הבית חולים. והמילדת צריכה לספר למישהו, אחרי שהיא מולידה אותך, אחרי שהיא ילדת אותך, היא צריכה לספר למישהו, שיספר למישהו, שיספר למישהו, שיודע איפה שאני מתחבא, שנולד לי בן. זו הייתה הסיטואציה. 1946, פתח תקווה. בלינסון, פרדס, שם אני מתחבא. והנה, בלילה שאני מתחבא שם, ניגש אליי איזה יהודי, שיודע איפה אני מתחבא, ואומר, תשמע, הוא אומר לי, נולד לך בן. ואז אני נמצא לי שם בפרדס, ואני רוצה להודיע לאבא שלי, לאמא שלי, לאבא של אמא שלך, לאמא של אמא שלך, לדודים, לדודות, למשפחה, ואין לי לאף אחד למי להודיע. הוא אומר, אתה יודע איזו השתוקקות הייתה לי להודיע למישהו, לצעוק לכל העולם, ניצחנו, ממשיכים. הדור ממשיך, אחרי כל זה, ואין לי למי להגיד. שוכב פה באיזה פרדס לבד, כל המשפחה שלי אמרה, אין. הסבא שלך, אבא של אמא שלך, אתה יודע, סיפרתי לכם איך שהוא הלך. ואמא של אמא שלך, הלכה לתוך המחנה, לתוך התאי הגזים עם כולם, עם כל הדודים והדודות. ואבא שלי זרקו אותו מקונה חמישית בקטולוג' בגלל שהוא היה נפוח מרעב ולאחד לרדת למטה, כשהגרמנים קראו להם לרדת למטה מהבניין. עלו למעלה וזרקו אותו מקומה חמישית וכך הוא עומד. ואמא שלי אומר, לקחו אותה עם כל הנכדים ברגע האחרון לחלמנו ושם שרפו אותם. אין לי אף אחד. אתה יודע מה זה שיש לך למישהו שאתה יכול להגיד שנועד לך בן? אתה מעריך את זה? אז תגיד תודה. אז עם זה אתה גודל. מישהו חשב לקבל כזו תגובה פעם? אז מה לומדים מכל הסיפורים האלה? להעריך את החיים, לא להתייאש, להבין מה זה גיבור אמיתי, מה זה יהדות. ולהגיד תודה לריבונו של עולם, שאנחנו פה נמצאים, פשוט נמצאים חיים וקיימים.